יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. יום חולין או יום של חג, יום ביחד, יום לבד, יום באמצע, יום בצד. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום חורפי או יום של קיץ, יום בבית, יום לצאת, יום בשמש, יום בצל. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום עצוב או יום של שמחה, יום שמבולבל או יום שיודע, יום ארוך או יום קצר. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום שלכת, יום פריחה, יום שלום, יום מלחמה, יום כועס, יום סולח, יום זוכר, יום שוכח. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום למטה, יום למעלה, יום או שכבר לילה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז.